הנה בוזגלו, כדור טוב, וזה הראשון של בני סכנין. זה קורה בדקה ה-15, בני סכנין חוגגת שער מספר 1, גבע ברקאי. הבלם שפותח היום בהרכב במקומו של לאוניד קרופניק, מבקיע את השער הראשון ומקפיץ כאן את הקהל בסכנין. בני סכנין 1, מכבי נתניה 0. פטי, בואו נראה את המתפרצת הזו, הכדור שם הולך לבוזגלו, וזה השני, לא! לא להאמין, יבור יאר ינסה להשלים את זה, אבל ליפשיץ מגיע, ומאור בוזגלו, אנחנו בדקה ה-33, הקפיץ את הקהל של איחוד בני סכנין כאן לאוויר, והכדור נושק לעמוד השמאלי של ליפשיץ. נתניה ניצלת, בני סכנין בהתקפה. גנאים מקבל, זהו בסם גנאים. מעלה כדור טוב, יבוריה נוגח, פטי, איזו החמצה! רצינו לראות ביסיקלטה, אבל קיבלנו יוק. אבל מה שלא נאמר, הקהל עומד על הרגליים ומוחא כף ליאיה פטי. אם הכדור הזה היה נכנס, אוי אוי אוי, אם ואם ואם. מאיר כהן מקדים את ימפולסקי. שולח קדימה את קינג, זו יכולה להיות כניסה מאוד מאוד חלומית עבורו, כן! מה נאמר ומה נגיד על ליקפוטור קינגס? דקה 47, כאן בדוחה 2-0 לפני סכנין, קינגס עולה להיבחן ומפגין יכולת תוך שתי דקות, הוא נשלח קדימה. הוא מסיים את המהלך הזה עם ה-2-0 של בני סכנין. אור בוזגלו עם כדור הקרן, סכנין ממהרת. עוברת סגאי, הנה הביתר, זה השער, אבל יש שם הנפת דגל לנבדל של יבוריאן. אם הכדור הזה היה מטייל חופשי, הוא היה נעצר ברשת, יבוריאן נתפס בנבדל. אלן חרמון. מאבד כדור, זה יכול להיות מסוכן, הנה קולמה, קינגס בתוך הרחבה, מקבל את זה, אבל מאבד את זה. סכנין עדיין לא מוותרת, מי יגיע לכדור ראשון? יבוריאן מנסה, אבל הכדור שלו מתגלגל לחוץ. ובואו נסמן עוד החמצה אחת של בני סכנין. אנחנו מתקרבים לדקה ה-88,